פרשת השבוע, פרשת ראה. ונתן לך רחמים וריחמך והרבך. חז"ל במסכת שבת דף קנ"א אומרים, כל המרחם על הבריות מרחמים עליו מן השמיים. ונתן לך רחמים, הקדוש ברוך הוא נתן לך את המידה הזאת של הרחמנות. אם אתה מרחם על הבריות, אז הקדוש ברוך הוא מרחם עליך, ונתן לך רחמים וריחמך. זאת אומרת, עם ישראל, הקדוש ברוך הוא נתן להם רחמים, יש להם את המידה הזאת. כפי שאומרים חז"ל, שעם ישראל הם ביישנים, רחמנים וגומלי חסדים. מידת הרחמים יש לכל יהודי. אנחנו צריכים להשתדל להוציא את המידה הזאת מן הכוח אל הפועל. כי אם אדם מוציא את זה מן הכוח אל הפועל, אז מידה כנגד מידה, הקדוש ברוך הוא ירחם עליו. עוד יותר מזה, אנחנו רואים בדברי חז"ל שאדם שהוא רחמן, הוא יכול להושיע את כל עם ישראל. במדרש תנחומה מסופר סיפור. היה אדם אחד שהתגרש מאשתו, והגירושין היו אחרי מריבה גדולה והייתה ביניהם שנאה. והנה באותם ימים הייתה עצירת גשמים, ובזמנם עצירת גשמים זה סכנת מוות. אין מים, אין צומח, ולא היה אז יבוא יצוא. סכנת מוות, וכולם התענו והתפללו. ואז רבי תנחומה, שהיה המנהיג של עם ישראל בארץ ישראל, באו אליו אנשים ואמרו לו שהם ראו את אותו פלוני שגירש את אשתו, ראו אותו שהוא מדבר איתה, וזה נגד ההלכה. רבי תנחומה קרא לאיש, ואז האיש אמר לו, הרב, התגרשתי ממנה, אני לא חייב לפרנס אותה יותר. והאישה הזאת לא מצאה פרנסה, והמצב שלה הלך וירד, לא היה לה מה לאכול. ואז היא הייתה מהלכת ברחוב, היא רוצה לקבץ נדבות, והיא ראתה אותי והתחילה לבכות ולומר לי, אני יודעת שאתה שונא אותי, אנחנו שונאים זה לזה, אבל רחמנות עליי, אני הולכת למות מרעב. ריחמתי עליה ונתתי לה את כל הכסף שהיה לי. כששמע את זה רבי תנחומה התחיל לבכות ולצעוק, ריבונו של עולם, זה בשר ודם, יש לו טבעים, יש לו מידות, הוא התגבר על השנאה שלו והתמלא ברחמים על מי שהוא לא אוהב. אתה ריבונו של עולם, אנחנו הילדים שלך, אתה אוהב אותנו, לא תרחם עלינו? אומר המדרש שמיד קרה נס ובאו עננים וירדו גשמים. אדם שמרחם ברחמנות שלו, הוא יכול להושיע את כלל ישראל. יש לנו את זה, אנחנו צריכים להשתמש במידת הרחמים.